שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאנרבוקס בחדרה, אולם אנרבוקס בחדרה. אנחנו עם משחק העונה של ליגת ווינר בכדורעף. אנחנו עם מכבי חדרה נגד הפועל כפר סבא, עם שתי קבוצות הראשונות בטבלה של הליגה שלנו. שלום, ברוכים הבאים, טוב שאתם איתנו. כאן על עמדת המיקרופון עינב מוחר ואסף אקרמן, בתקווה לערב כדורעף נפלא ומעניין שילך עד מה שנקרא להכי דרמה שיש. שלום מוחר. ערב טוב. מה שלומך? כמה כיף לחזור, להיות פה, להתחיל את השידורים. תענוג במשחק כזה גם מותח. כפר סבא שהם מובילות הטבלה, וחדרה אחריהן במקום השני כרגע, נכון לעכשיו. נכון לעכשיו, זה כן, אבל ניצחון של חדרה פה באמת יכול גם לשנות את העניין. כנס רגע תכף לאט לאט לעומקם של דברים. חדרה קבוצה שמתקדמת מאוד בשנים האחרונות. כל פעם עוד איזה חצי צעד עם אנה גרמן המאמנת. נראה שהשנה התהליך הזה לאט לאט מבשיל לו. כן, אני חושבת שאניה גרמן עשתה פה עבודה יפה במשך מספר שנים, ככה טיפחה כמה בנות גם צעירות, גם כאלה שהגיעו ורוצות להישאר ולהתאמן ברמה גבוהה ביותר. זאת כמובן אנה גרמן, כן, בתמונה שלכם, באמצע. באמת מאמנת עם ניסיון, כן, נמנה בנבחרות ישראל, הצעירות. עושה עבודה נהדרת עם הבנות. אחת השחקניות יותר מרכזיות שלה זאת כמובן טלי מרמן, הקבלנית בת ה-27, אנחנו זוכר אותה כילדה כבר, כל כך הרבה שנים בעסק כבר, טלי מרמן. כן, אני כשהתכוננתי לשידור אז ראיתי את הגיל שלה, אז הייתי בשוק כמה רחוק אימנתי אותה באקדמיה, התחילה את הקריירה שלה בגיל 16 בנבחרות ישראל. ככה השתתפה בקולג'ים, הייתה שם בתואר ראשון, אפילו הייתה בפינלנד בקבוצה מעניינת איזה שנה, כן, עשתה ככה קריירה לא רעה בכלל. חזרה למכבי חיפה, לקחה ב-2018-19 את האליפות וחזרה חזרה ככה לחדרה, ואני חושבת שהיא נהנית פה, רואים אתה רוצה שאני אתפרק? כן, שחקנית מרכזית לגמרי בקבוצה הזאת. בצד השני, הפועל כפר סבא, גם היא חוותה עונה לא פשוטה בעונה שעברה, שגרמה לה באמת להיות במקומות שהיא לא הייתה כל כך רגילה אליהם, אבל הנה מגיע גם יושב ראש חדש שם בתוך הקבוצה הזאת, ועדי גדונטו, וזה באמת לוקח את זה למקומות אחרים לגמרי. ראשונה בטבלה, מועמדת לקחת אליפות. כן, לאחר שיחה עם סבא הוא גם הופתע, נכון לעכשיו, הם כיוונו למקום 1-4, אבל אנחנו רק בתחילת מה שנקרא העונה, כן. הדרך עוד ארוכה, והציפיות עולות. אחת מהשחקניות של כפר סבא כמובן, זאת מספר 2, ג'אדה בורסה, המצליבה האמריקאית, הראשונה בארץ, 29 נקודות אגב במשחק נגד מכבי חיפה עשתה. כן, 90% מהכדורים הולכים אליה. אני חושבת שחדרה הגיעו מוכנות לזה ומבינות את העניין הזה. כפר סבא צריכה להיות הרבה יותר מגוונת ולא ככה להתמקד רק בשחקנית אחת, למרות שהיא טובה, כדי להקשות על החסימה בצד השני. כן, אז אנחנו ממש אותו מתחילים עם טקס הצגת השחקניות, ומיד יוצאים לדרך, עושים להם פה טקס ממש יפה. אנחנו רואים פה את טופיקינה שהגיע מאשדוד חזרה, את אורטל איבגי, את דר קסטרו שהגיע מקריית אתא, קפטנית של הקבוצה של חדרה בשנה הראשונה שלה, ותוביל את הבנות כבוגרת של הקבוצה, את גל לנדר, מיקה עוז שהגיע מרמת אביב. באמת קבוצה מגוונת, חדשה, מיכל ברני, קליברו ששיחקה גם בנבחרות ישראל, וככה עשתה קריירה בינלאומית בכדורעף חופים. וכיף לראות את הסגל הזה, סגל באמת רחב ונהדר, ונראה באמת מה הם יעשו השנה ולאן הם מכוונות מבחינת התארים, כי לחדרה, בוא נזכיר, אין אף תואר בינתיים, לא גביע, לא אליפות, לעומת הפועל כפר סבא שבאמת הם בשנת 2012 ככה פתחו את האליפויות ואת הזכייה בגביעים. 6 אליפויות, האחרונה. הבחור הזה בתמונה זכה בתארים בקריירה שלו. זה בא מאמן, בעלה של גליה דבש, הקפטנית של הקבוצה.
כמה שנים נמצא פה כמאמן? השנה שלישית, אם אני לא טועה אפילו? עונה שלישית, ובעונה הראשונה הוא לקח את האליפות מ-2023, וגביע האחרון ב-2021 של הפועל כפר סבא. זה בהחלט, נקווה שיהיה לנו פה משחק מעניין בין שתי הקבוצות הללו. מיד אנחנו יוצאים אל הדרך עם המקום הראשון נגד המקום השני. ההבדל בין שתי הנבחרות, שתי הקבוצות הללו, רק נקודה אחת בטבלה, 24 נקודות לחדרה, 25 לכפר סבא. מבחינת מערכות, אז מבחינת מערכות זה 26-5 במערכות לכפר סבא, 24-7 למכבי חדרה. הצד של כפר סבא העונה היה לה רק הפסד אחד, היא הפסידה למכבי חיפה בבית 3-2. כן, מפגש ראשון של שתי הקבוצות הללו. כפר סבא עם הפסד אחד, כמו שאמרת, נגד מכבי חיפה. כך גם לצד השני לחדרה, היא פשוט הפסידה 3-0 לאשדוד. כן, יהיה משחק מרתק מאוד, ככה אני רואה את זה, אני מקווה גם. וכמובן, מי שתעשה את הכי מהטעויות, רגע, לא עובד הזום, רגע. ככה לפתח איזשהו מומנטום יציב וטוב. שבוע שעבר שידרנו את מכבי תל אביב והפועל מטה אשר עכו בגברים למשחק שלקח אותנו למחוזות מאוד מטורפים ודרמטיים. גם היו לא מעט טעויות, אבל משחק ברמה מאוד גבוהה בין הראשונה לשנייה בגברים. בואו נראה, האם גם כאן, בנשים, אנחנו נקבל רמה ראויה. והפוטנציאל בהחלט קיים. אגב, בואו, מה שאנחנו מבינים גם מאיגוד הכדורעף, הנבחרות מתחילות, מה שנקרא, להתחיל להתארגן. יש פעילות היא בקיץ, אבל גם הנשים וגם הגברים הולכים לקבל פעילות של משחקי הכנה בליגה האירופית. חשוב מאוד. בגולדן ליג בגברים וסילבר ליג לנשים, רמה גבוהה. והאמת שסיכויים מאוד טובים שישראל תהיה אולי פעם נוספת באליפות אירופה לנשים. אמן. הלוואי. אנחנו מתחילים, יוצאים לדרך, הנה זה מגיע טלי מרמן עם הכדור הראשון לחדרה. מרמן, הנה הכדור הראשון, עולה למעלה מנועה ארז. עובר סוג של פריבול לצד השני. ניסון התקפה ראשון, עדיין כדור של נועה ארז, גודובה, כדור דרך האמצע, לא נוחת על הקרקע, מצליחה להרים את זה סוליגוי המוסרת של חדרה, והנה זה כבר נקודה של אורטל איבגי. איזה נקודה חכמה של אורטל, שמה לב ששתי החוסמות עולות עליה, סוגרות לה את ההנחתה החזקה יותר, סטקת, ניקול לא הגיע. 22 אורטל איבגי בסך הכל. וגם השחקנית מרכזית של חדרה, הכדור הזה טוב, נועה ארז, גודובה, הנה, דרך האמצע, למה לא להנחית ומחפש כדור קצת יותר קשוח, הנה אורטל איבגי, זה עדיין טוב, גודובה, יופי של הנחתה, וגם בצד השני של דל ריו, נועה ארז, תמיד במקום הנכון, גודובה, בורסה, יצא. ניסיון להנחית על הישר, לא צלח במיוחד, אבל מסירה נהדרת של אנסטסיה, המגישה של כפר סבא. אשתו של וסילי דניסוב, זכף ישראלית תהיה שנה הבאה, ממה שהבנתי, כן, לא תחשב כזרה. נבחרת זה יהיה דבר מדהים, היא בת 25 בסך הכל. כן, יש לה קריירה עוד, פחות עוד 10 שנים בכדורעף. פעם נוספת, טלי מרמן. נועה ארז, שוב משיחה יפה, הנה דרך האמצע, אבל דווקא כשהיא באה להנחית, אז קרא את זה יפה מאוד, חוסם את האמצע בצד השני בוקמן. יצא פעם נוספת, 3-0 חדרה. טאץ'. מגיעה בחסימה. מה אתה אומר? שופטים שלנו להיום, איתי שיקמן וגל סידבון. ניסיון ככה ללכת על הידיים והחוצה של דל ריו, להחזיר את הכדור לכפר סבא. מרמן. איזה יופי של הכדור. יופי של סמלית. דקסטרו, הקפטן של הקבוצה, יוצאת בעצבים על הכדור, מה שנקרא, כי היא אמרה שלא נגעה בה בחסימה. ליה דקסטרו עם הנקודה הזו. ואנחנו עם בוקמן, עדי בוקמן, חוסם את האמצע בת 18, הגיע מהאקדמיה.
שחקנית מאוד מוכשרת, חוסמת אמצע. בורס, בוקמן נוגעת בזה. כדור עולה למעלה מסוליגוי, והופה. בורס נוגעת, ויש נקודה חדרתית 4-1. זה כדור שהמגישה של כפר סבא, אנסטסיה, חייבת להיכנס. ברגע שיש שתי חוסמות שעולות כזה גבוה, חייבת לקחת את החור מאחור. 4-1. בוקמן. הבעלה לא טובה, אפשר לרשום לבוקמן עוד נקודה. והנה פסק זמן ראשון של הפועל כפר סבא. חדרה מתחילה טוב מאוד את המערכה הזאת, כפר סבא עדיין לא בעניינים. כן, זו המטרה של כפר סבא, של מכבי חדרה בעצם, ללחוץ על כפר סבא במכת הפתיחה. זה אולם שלא פשוט לשחק בו עם האורות, אולם גבוה, גדול, קשה ככה לפעמים להתמצא במרחב, ובינתיים זה עובד לחדרה עם מכות פתיחה נהדרות שהתחילו עם טלי מרמן עם סדרה של מכות פתיחה, ועכשיו עם עדי בוקמן שבאמת עושה עבודה נהדרת. אז הנה הנקודות האחרונות של חדרה מהאוט מן הסתם של בורס. כדור הזה היה בחוץ, וגם כאן הטאצ'ה קטנטה, ובורס נוגעת בזה שוב, וזה יוצא החוצה. בינתיים עבודה נהדרת של איבגי. 5-1 חדרתי. פעם נוספת בוקמן. לאן ילך הכדור? פעם נוספת לנועה. אכן, לליברו. גודובה. דרך האמצע, קל מדי לצד השני. בוקמן בתפקיד מוסרת, ודקסטרו עם עוד נקודה. הגנה פחות טובה של מוניק, קבלנית הכפר סבאית. וכדור לא חזק במיוחד, אפשר היה לעמוד לחכות לו מאוד מאוד נמוך עם הרגליים. גם טלי מרמן וגם גם בוקמן כבר הרבה זמן על הסרף. גודובה, הנה דל ריו, לא מספיק טוב, איבגי נוגעת בזה. זה יופי של חסימה, גלית דבש. גליה עולה גבוה על האלכסון, שמה את הידיים כמו שצריך, נצמדת לניקול, וחוסמת יפה מאוד את המצליבה של חדרה, דקסטרו. ג'דה בורס עם הסרב לכפר סבא. סרב קצר, עושה נזק, והנה בינתיים איבגי. בורס מרימה למעלה, גודובה, וכמובן גלית דבש. זה מה שכפר סבא צריכה, את הגיוון הזה במסירות, גם לשחקניות האמצע. גליה דבש עם הרגל האחת שלה, האמתנית, עולה חזק גבוה, מאחורי המוסרת. חיבה לקפיצה. כאילו זה תנועה שכולם יודעים לאן זה הולך, אבל אין סיכוי לעצור את זה. כן, מאוד קשה. סרב מצוין. עולה למעלה, ודל דקסטרו. פעם נוספת כדור אליה לדקסטרו, מעבירה לצד השני. שוב נגיעה קטנה שלה, גודובה מרימה את זה למעלה, נועה ארז, בורס מנסה, טלי מרמן עם הנגיעה, שוב סוליגוי, והנה איבגי. איבגי ביכולת נהדרת עד עכשיו, באמת, אמנם רק תחילת המשחק, אבל ממה שאני זוכרת, משחקים קודמים שלה, היא פחות התחילה טוב וחזק, עכשיו אני רואה אותה חדה ובאמת יעילה מאוד. ליה דקסטרו מברזיל. נועה נוגעת בזה, והנה שוב דבש. עברה לצד השני. כן. גם זה קורה לפעמים, טעויות שכאלה שעוברים מתחת לרשת. לא תפסה את הכדור כמו שצריך, דליה דבש. יש לה איזשהו טקס לדקסטרו, זה מה שאני זוכרת ממנה גם מקריית אתא. טיקים יש לכל אחד. היה אחד שעשה קריירה אדירה עם טיקים בטניס. זה יופי של הנחתה, אבל עולה הכדור למעלה. קרדיט נהדר לאבשלומוב, הליברו. והנה זה בא, עוד נקודה חדרתית.
נראה שחדרה יציבות יותר מבחינת הכדורים הפשוטים, מרוכזות יותר ולטפל בכדור כמו שצריך. 9-3. אבל הטעויות פה של כפר סבא באמת שאפשר לשייף אותה, מה שנקרא. פעם נוספת דקסטרו עולה למעלה, גודובה, בורס, דקסטרו נוגעת בזה, סוליגול, והנה מגיע הפייפ הקטן של טלי מרואן. שוב בורס, שוב למעלה, זה עולה מאבשלומוב, הנה זה עוד נקודה גדולה, וואו, איזה רלי, עובר לצד השני, אבשלומוב, איבגי רוצה לסיים את זה, אבל היא נחסמת! כדור קצר מדי למוסרת החדרתית. איזה חסימה יפה. אבל שמו את הידיים כמו שצריך. אבל לאורטל לא היה אף אופציה אחרת חוץ להתקיף את זה ישר לחסימה. רלי יפה קיבלנו. בכלל, יש פה כמה רלים טובים בפתיחת המשחק. זאת ניקול דל ריו, יש לה עם הסרב, וזאת התשובה של חדרה, של טופיקינה. אז כדור ראשון שלה שהיא מקבלת. צריכה לקבל יותר כדורים, באמת שחקנית אפקטיבית, חוסמת את האמצע, אולי יפה רגל אחת מאחורי המוסרת, קרוב לאנטנה החיצונית. יופי של התקפה. איבגי. גודובה, והבורס עם פייפ מצוין. איך היא מרחפת לה באוויר שם. עולה יפה מהקו האחורי. בורס הייתה גם קופצת לגובה מאוד מאוד טוב. אפה כמו שאמרת. 10-5. דבש. לא עוברת את הרשת. לא פגע לה בכפיית כמו שצריך. טעות שלא אופיינית לגליה בדרך כלל, יש לה סרבים מאוד מאוד חדים, שעושים ככה רצף של כמה נקודות. עוד לא ראינו את מוניק מקבלת באמת כדור. מוניק הלנה. הנה עכשיו הניסיון שלה לעשות משהו מקדימה, אבל שוב, זאת חדרה. נראה שהאלכסון מאוד מאוד פתוח שם בצד של חדרה. פסק זמן שני כבר של הפועל כפר סבא. טיימאוט שני ב-12-5. זו כבר תוצאה משמעותית. פעם נוספת הרלי הזה. כן, מצליחות מאוד לברוח. הכדור הזה שייך לנועה ארז בעיניי, כל האלכסון, לא של שחקנית הקבלנית האמצעית. אגב, נועה ארז וטור, יש לומר, לא? כן. שם משפחה כבר אחר, אנחנו אחרי שנים שמרגילים אותנו, אז מתחתנים ולוקחים שמות של הגברים. לא תמיד, לא בהכרח, אני לא לקחתי. לא לקחת? אבל את כבר גם לא הסרתי. לא עם אותו אחד גם. מבט נוסף על הכדור האחרון. כדור יצא. 12-5. אנה טופיקינה. מסמנת בדיוק, ראינו את הסימון הזה עכשיו לאן רוצה אנה גרמן, אבל הסימון לא הלך טוב מבחינת הסרב של טופיקינה. כן, אחרי טיימאוט זה בדרך כלל מה שקורה, מה שהמאמן בצד השני רוצה. מה שצריך, בדיוק, אחרי טיימאוט שהקבוצה הריבה תטעה. כדור הזה אבל גם לא עושה את העבודה. טעות במעבר בין נועה לניקול. יש מה שנקרא רוטציות, וכל שחקנית צריכה לעמוד בעמדה שלה מבחינת המספר על המגרש. זה טעות שאסור שיקרו. כן. איזה יופי בורס, נקודה מצוינת שלה. זה כדור שחייבת איבגי לקחת. הליברו אמנם ניסתה להגיע לזה, אבל היא יותר צריכה לקחת את האלכסון. יותר מדי לקחה ימינה איבגי. והנה אלנה. מוניק אלנה, והכדור הזה של דקסטו יוצא. ממש מתכופפת לגמרי שהכדור לא יפגע בה.
זאת מערכה נראית גם בשליטה חדרתית עד עכשיו, 14-7. כן, פתחו הרבה יותר טוב את המשחק הזה מכפר סבא, גם המאץ' בין שתי הקבוצות פחות צלח לצד הכפר סבאי. מרמן, אאוט. בחוץ. עוד טעות בסרב. טלי שעשתה ככה 4 נקודות ברצף מקודם, זה פספוס עבור חדרה עכשיו, שהיא יצאה מהסרב. ים קירשנבאום נתנה את הסרב פה במקרה הזה, וזה בחוץ, עוד נקודה של כפר סבא. טעות אחר טעות. כן, בחדרה טוענים שהכדור היה בפנים. הנה, קבלים מבט על הכדור, או שלא. עוד חסימה, גלית דבש. כדור נמוך מדי. ומפה לשם 3 נקודות רצופות כבר של כפר סבא, והנה טיימאוט של אנה גרמן. פסק זמן, כן, בצדק. גם בצד השני, כן. רצף של 3 טעויות של הקבוצה שלה, היא רוצה לעצור את זה, ושהמומנטום לא יעבור לכפר סבא בטעות, ובשביל זה נועד הטיימאוט, ככה גם לדבר, להרגיע את הבנות, וכמובן איזשהו מהלך טקטי. מבחינת קבלת מכת הפתיחה, למי למסור את הכדור עכשיו. אבל הן לא נראות לחוצות בכלל מכבי חדרה. יש שם חיוכים. טוב, זה בשלב מאוד מוקדם במשחק, וגם היתרון שלה. זה הכדור הקודם, שבואו נבחן אם זה אאוט. כן, כן, זה היה בחוץ. לא לכדור. הנה מגיעה הקבלה, פעם כולה קצת פחות טובה. בואו נראה מה איבגי עושה עם זה. שוב נחסמת איבגי. בורס. לא מצליחות לעבור את החסימה. כן, זה מסירה די צפויה, אני חושבת. שתי החוסמות הגיעו בזמן, עלו גבוה. צפויה בסדר, אבל יש שם טקטיקות ודברים שאפשר לעשות עם זה, ידיים והחוצה. אולי משהו אחר. אז הנה היא מנסה בצד השני, וחדרה מחזירה לעצמה את הנקודה. קסטרו ביכולת טובה. בוקמן. עולה יופי של למעלה. סרב. כן, ממש טוב. מוניק מתקשה קצת. בורס לא עובר את הרשת. זה מדהים איך אתה פתאום עושה רצף של נקודות, מומנטום אצלך, ואיך הטעות כזאת שוברת אותך לגמרי. כן, גם מבחינה מנטלית זה יכול לשבור אותך, כי עד שלקחת כמה נקודות טובות וצמצמת את הפער, אז זה מוריד גם את הביטחון של הקבוצה. כן, לא מעט קהל הגיע לכאן לראות את המשחק הזה באינרבוקס. הנה עוד כדור. יופי של סרב. איזה טעות, אבל לא מצליחה להרים את זה קירשנבאום. לא, סליחה, מוניק אלנה כמובן. מוניק בינתיים, מה שאני רואה, הזרה שבאמת לא מספק את הסחורה של כפר סבא. יש אפשרויות עד סוף ינואר להעברות, לחילופים, לשינויים. כפר סבא יכולה גם להתחזק בעניין הזה. דונטו נכנסת במקומה עכשיו. בורס, בפנים. דונטו ששיחקה גם בגלילי. לקחה אליפויות שם. יש לה לא מעט ניסיון. שנה שעברה היא הייתה הרבה בשישייה בכפר סבא, בליגת העל גם. כן, אז היה את המלחמה, לא היו זרות שבאו כל כך, אז לקחה את המקום שלה עד הסוף. הנה בורס, כדור הזה של מרמן, סוליגוי, איזו הגנה נועה נהדרת. מצליחה יפה מאוד. הנה בורס פעם נוספת מהקו השני, אבל גם ההגנה של חדרה עושה את העבודה. מרמן, בורס נוגעת, גודובה, וכדור הזה בפנים. צריכה להביא את הנקודה דל ריו. במסירה אלית הצליחה לעשות נקודה בצד של חדרה. לפעמים לא צריך להפציץ. כן, זה נקודה חכמה מאוד, מרגיזה מאוד. כן. להגנה של חדרה. 17-13. אבל בסטטיסטיקה זה נרשם כנקודה, לא יודעים איך ומה.
בורס. סוליגוי מורידה את זה, והנה איבגי מביאה נקודה טובה. יופי של הנחתה של איבגי, באמת מוצאת את האלכסון החד. נועה ארז אמנם הייתה שם, אבל הכדור חזק מדי. דונטו מרימה את זה למעלה טוב, קבלה טובה שלה בבורס. חלש מדי הפעם, סוליגוי, איבגי, עוד כדור לא טוב לאיבגי, האמת, מציב אותה בעמדה לא טובה. דל ריו בצד השני, הבדלנה טובה, זה נשאר באוויר לגמרי, מרמן מעבירה לצד השני. ארז, גם הכדור הזה בניסיון גניבה של המוסרת לא הולך טוב. דונטו שוב בהגנה, ובורס, קל מדי להגנה בצד השני. סוליגוי, טופיקינה נחסמת, הגנה גדולה של כפר סבא, איזו נקודה. יופי של מהלך של שתי הקבוצות. המוסרת החדרתית קיבלה איזה כדור לפרצוף קצת, לא נעים, אבל המשיכה בכל זאת. טופיקינה הייתה חייבת להנחית את הכדור הזה על הישר, היה פתוח. אבל יופי של בלוק של כפר סבא. אוי. זה למשל מה שגומר אותך. נקודה אדירה מסי, עשתה חסימה נפלאה. לפני 20 שניות. כן, כמו חסימה שאמרתי. אדירה, אין. ואז בום. מעבר לנקודה על הלוח, זה נורא, עוד פעם, מוריד מנטלית שמפספסים כזה סר, בעיקר אחרי מהלך כזה טוב. שוב מנסים את הבורס, והכדור הזה בחוץ. בחוץ. נקודה כפר סבאית. כן, שוב מהקו האחורי. ג'יידה מצליחה לעשות נקודה חשובה מאוד לכפר סבא. עכשיו זה המאני טיים של המערכה. נזכיר שהמערכה עד 25 נקודות. דפנה הלל נכנסה באופן כללי כתפקיד שלה היא ליברו, אבל פה דפנה היא תיכנס לעשות סרב. והסרב לא מספיק טוב. וזה הכי לא מובן לי. הרי על זה החילופים, זה מה שהם מתאמנים באימונים, מה שנקרא, לשם כך היא נכנסת, יש לה סרבים מצוינים, אבל לפעמים הלחץ וההתרגשות גוברת. דונטו, הפעם הקבלה פחות טובה, ועוד נקודה לחדרה שמתקרבת למערכה. כמו שאמרתי בתחילת המערכה, חדרה הגיעו נחושות מבחינת המכת הפתיחה, וזה המפתח שלהן להצלחה, באמת לשבש את הקבלה של הפועל כפר סבא. נועה ארז, גודובה, בורס, קל מדי להגנה, עולה הכדור למעלה מידי קסטרו, כבר אצל כפר סבא, גודובה שוב, בורס לא עוברת את הרשת, היא הולכת לכיתה אבל ממש. כמה אפשר, אבל כמה אפשר. והיא גם קו אחורי. כן, אז קצת גיוון, קצת לאפשר לבנות אחרות להיכנס למשחק, יש את האמצע. דונטו ב-4, תאפשרי לה להיכנס למשחק, גם אם היא נכנסה מהספסל. הנה דונטו, גודובה נותנת עכשיו לדונטו, איזה הנחתה אדירה! וואו! יופי של התקפה של דונטו, הנה, כמו שאמרתי, תני לה את האפשרות. אם רצית כניסה לעניינים, אז דונטו פה נתנה חתיכת הצהרה עם הכדור הזה שנותנת לה פרצוף של קאדה קסטרו. בין שתי לא החוסמות. בכוונה שוב, פשוט בגלל החוסמות הסתירו את הכדור. הם לא הסתירו, הם היה חור ביניהם. הם לא סגרו אחת את השנייה. נכון, אבל השחקן באחור, זה כל כך מהיר הכדור שעובר אותה, אני לא מוכנה לזה. לא שהיא לא מוכנה, היא נכנסה לקחת החור, והיא לא הייתה מוכנה שיהיה חור בין שתי החוסמות בידיים שלהם. והנה עוד כדור בחוץ. נו, באמת. באמת. 23-16. זה טעויות שכפר סבא משלמות על זה, זה הטעויות שלהם בלוח, וחדרה מנצלות את זה. זה טעויות, כבר כמה פעמים טעויות מאני טיים כאלה. בדיוק. של מומנטום. הן עוצרות, מה שנקרא, נותנות בלימה למומנטום שלהם. פה זה בחוץ.
23-17. מרמן, כדור עולה למעלה, שוב נועה ארז, בורס, והנה הנקודה שלה. ג'יידה דשוואן בורס, בשמה המלא של האמריקאית. כן, אם לא למערכה הזו, אז לפחות נקודה שכפר סבא ככה יחזירו לפחות את המומנטום ופחות יטעו לקראת סוף המערכה. בואו נראה אם חדרה עומדות בלחץ של הסוף מערכה הזו. סולי גוי, טלי מרמן, נהדר, מוצאת את החור בדיוק באמצע. חור מצוין של טלי, חכם מאוד, רואה את המגרש, עולה חזק ועוצרת את היד ברגע האחרון ועושה את החור במקום ההנחתה החזקה. נקודת מערכה לחדרה. הנה מגיע טלי, כדור טוב שלה, גם דונטו מקבלת, גודובה, בורס תעביר לצד השני, זה יהיה קל מדי לחדרה, אם המערכה מסתיימת, איבגי, נועה ארז, גודובה, למי נותנת? דונטו, כדור הזה אבל יוצא החוצה והמערכה מסתיימת עם 25-18 לחדרה שעולה ל-1-0. כן, היה נראה שזה מערכה חד צדדית, כפר סבא כן, לפעמים מראות איזה שהן ניצוצות של מומנטום מסוים, ואז יורות לעצמן ברגל באיזה טעות או שתיים, מה שנקרא בלתי נסבלות. נסבלות, אין מה לעשות, צריכים לסבול את זה בסוף. חדרה באמת לחצה במכת הפתיחה יפה מאוד, ושיבשה את הקבלה של כפר סבא. כמה הודעות, עוד מעט אנחנו שווים למערכה שנייה. תיכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. Nami. The power of Super Scooter. Nami. וודקה פינלנדיה. וודקה פרימיום ממי קרחונים טהורים. הופכת את שוק ההיברידיות בישראל. MGZS Hybrid Plus. יש מה להשוות. כדורגל משחקים 90 דקות ובסוף טורנדו אינברטר לוקח. יש מזגן ויש טורנדו אינברטר. לא צריך לבדוק בבר. ביטוח רכב זה ביטוח 9. טסים עם ארקיע ליעדי הכדורגל השווים ביותר. מילאנו, רומא, פריז, ברצלונה, פראג ועוד. יש בי אהבה והיא תנצח. בובה של לילה, מבשלים לכם פרק מהסרטים ערן זהבי, רן בן שמעון, גיא מלמד, יואב ג'רפי. מה קרה? תגיד אותי כבר. אלון מזרחי. ורון! לא, זה הליקופטר, איך עושים את זה? אותו דבר ככה, פתוח, לך על פתוח. עוד מישהו? לא. אוקיי, טוב, יפה. אז תהיו איתנו, אנחנו ממש מתארגנים פה. זה יהיה הרבה יותר רועש ממה שאתם מדמיינים וקורה פה כרגע, בסדר? תודה רבה. תבואו. להתראות. בובה של לילה, פרקים חדשים, מחר ב-10, בערוץ הספורט של ישראל. בשישי. צהובים נשארים בבלגרד לדו-קרב מול הכוכב האדום. קהל מטורף. לחץ שלא נגמר. שמות משפחה שישברו לשדרים את השיניים. מילוך תאודושיס טרייטיס, ניקובץ', דוד דובוץ. מכבי תל אביב ביורוליג. הליגה הטובה באירופה. שישי ב-9:30. שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. שבתם אלינו לקראת פתיחתה של המערכה השנייה, אנחנו עם 25-18 במערכה הראשונה לחדרה, שלגמרי הראתה שליטה, וכן, אנחנו מחכים לעסקה שיחזירו את כל החטופים שלנו הביתה, וכמה שיותר מהר. אמן, הלוואי, כל פעם מחזיר אותך למציאות המשוגעת הזאת. וכן עסקה, לא עסקה, שיצא לפועל. בעזרת השם. שיחזירו את החיילים שלנו שלמים ובריאים ושננצח ניצחון מוחלט אמיתי ושיחזירו את החטופים שלנו הביתה. אני מבין שאני לא באוויר. רואים כפר סבא מתחילה ברוטציה ראשונה. גודובה המוסרת עם הסרב. עולה למעלה מאבשלומוב. איבגי, שוב נחסמת יש לומר, הנה הכדור. הללויה. מוניק. ככה להתחיל את המשחק בצורה אגרסיבית. ג'רבסיו
בוא נראה אם היה שינוי במאצ'ים בכפר סבא מול חדרה מהמערכה הקודמת. זאת אומרת שינוי בקווים קצת. אנסטסיה גודובה. אבשלומוב. קסטרו. גם היא יודעת את העבודה. רואה ששתי החוסמות עולות עליה, עושה תחור יפה, נועה לא מספיקה להגיב לכדור. לאן זה בא? גודו עם הנגיעה הזאת, איבגי, קל מדי להגנה, גודובה, נועה ארז, בורס, החוצה, לא? כן, בחוץ. אכן, בחוץ. 2-1, חדרה. כדור טוב! לגמרי כדור טוב. כן, לאט לאט משהו מתעורר בג'רווסיו, הברזילאית. פעם נוספת, עכשיו היא, הברזילאית, היא זאת שנמצאת בסרב. קסטרו. איזו התגלגלות של תל ריו, אבל... דאבל. דאבל. טעות. כן. 3 שטחים. ניסיון של קירשנבאום למסור את הכדור הזה, הוא לא יצא בצורה לא נקייה. שוב דה קסטרו. הנה מגיעה הקבלה של כפר סבא. גודובה. בורס. נגיעה בחסימה, אבל אבשלומוב מרימה את זה למעלה. צריכה להעביר דה קסטרו, מעבירה את זה בפרי בול. בורס פעם נוספת, נחסמת. איבגי עם חסימה מצוינת, וטופיקינה באמת סגרה כמו שצריך קרוב אליה, שמה את הידיים. זה הסוד של חסימה טובה, לא? לגמרי. לא, בכלל החיבור בחדרה נראה לי באמת עם אנרגיות מצוינות. ובדיוק הגעתי לאולם, אז ככה... הרגשת חיבור מהאנרגיות עוד לפני, את אומרת. גם בחימום, ואמרו לי... הופה. סוליקוי. איבגי, עוד נקודה. כדור ביד, ככה לא אופייני, נראה לי למוניק לא לתפקד בכדורים האלה. שלא מצליחה להרים את הכדור הזה. ממש בין שתיהן. כן. באמצע. חסימה שם נשברה לגמרי. הנה זה בא פעם נוספת עם יוליאנה דה קסטרו. אבל זה לא כדור טוב. קירשנבאום במכת הפתיחה, שחקנית כפר סבאית, ותיקה. כיף לראות בכלל בכפר סבא, יש לא מעט בנות גם בספסל. הנה גם הגיע כדור שעובר לצד השני, יופי של עבודה בהגנה שם של קירשנבאום. והחברות שלה, קירשנבאום. כן. יופי של מהלך. אורטל איבגי. 6-3. גם מהמקום מצליחה לעשות נקודה יפה בחור. הורגש באמת שבחדרה יש איזו אנרגיה קצת אחרת, גבוהה יותר נקרא לזה כך. איבגי. וגם כדורעף כרגע יותר טוב, מתפקדות יותר טוב. בורס, הנה זה בא. אולי זה מה שירים אותן. אני חושב שגודובה צריכה להתחיל לחשוב על שחקניות אחרות למסור להן. כן, לגמרי חייבים להפעיל את הקצב הראשון, שגם הוא יכול להיות מפתח וככה לשבש. לאמצע עוד לא היה כדור אחד אפילו. הנה בורס. איבגי, סוליגוי, עובר למעלה מדה קסטרו, נועה ארז, גודובה, יופי של הגנה דה קסטרו, סוליגוי, הנחתה, יש נקודה נוספת, טלי מרמן. טלי מרמן, באמת ביכולת נהדרת היום.
נראה שהיא בכושר גופני מצוין, מובילת הקבוצה, מחייכת, כיף לראות אותה על המגרש. יש גם חיבור טוב עם המאמנת לפי מה שזה נראה. כן, לגמרי, אניה גרמן. כבר שנה חמישית כאן. עושה עבודה יפה מאוד במכבי חדרה. בפנים! על הקו. אייס! טופיקינה. 8-4. אומרים, המזל הולך עם הטובים, לא? הטובים מביאים את המזל, אני בדרך כלל אומר. הפוך על הפוך. וזה נכון. כן, אבל נראה שמשהו קורה בכפר סבא, לא ביכולת האופיינית, למרות ההנחתה היפה הזאת של ניקול, שהפעם מנחיתה ולא עושה נקודה בעילית. ניקול דל ריו. לא נגמרת, הבחורה הזאת בת 39. כן. גם היא ברזילאית. אגב, הייתה במכבי רעננה, חזרה. ולפני זה גם הייתה בכפר סבא בעבר. היא אוהבת את הארץ שלנו. היא לא עוזבת. גם, מבין אותה. סוליגוי, קסטו, איזה סר. איזה הנחתה יפה מאוד שלה. סוף סוליגוי. מרמן נחסמת, אאוט. בחוץ. טלי יודעת לעשות את הדברים האלה מהחסימה והחוצה. רואים שהיא חזרה ככה, ניסיון גם לשחק בחול מאוד מאוד מוסיף. וזה כיף לראות שבאמת יש לנו לא מעט שחקניות שמשחקות בצרפת, כמו ולריה, שגם משחקת בנבחרת ישראל. פולינה מליק. אאוט, במקרה הזה עדיין והחוצה טוב. טלי אקס בארצות הברית. לא, יש הרבה שחקנים, גם בגברים, יש המון שחקנים שמשחקים בחוץ. סוף סוף זה קורה, אגב. אלה סעדה ביוון, שחר רוזנר בספרד. כיף, פשוט כיף. מצד אחד זה טוב, כי הם חוזרים ככה יותר בשלים ומוכנים להמשך הקריירה ולנבחרת, ותורמים רבות. מצד שני, את אומרת, אולי זה קצת מחליש את הליגה, אבל שחקנות לא משחקות פה, אבל זה בסדר. שישחקו בחוץ ויצברו כדורעף טוב, ופה ימשיכו לנסות לגדל שחקניות. הנה כפר סבא, אבל עושה קולות באמת של חזרה לאט לאט עם 9-7, עם עוד נקודה טובה. מוניק, אני חושבת עם נקודה שנייה שלה במשחק הזה. שלישית. הנה גלית דבש עם הסב, הפעם הסב שלה הרבה יותר טוב. סוליגוי דרך האמצע, קל מדי לכפר סבא. גודובה וג'רוויניו עושה נקודה. ג'רווייזיו. כפר סבא בעניינים חזרה. עובר טוב, סוליגוי, מרמן, נסה למצוא איזשהו חור בתוך ההגנה של כפר סבא, זה לא הולך. בורס, עוד נקודה, שוויון! יופי של מהלכים של שתי הקבוצות. כפר סבא פה בריצה של 4-0. כי היא נוטה פחות לטעות עכשיו, היא פחות טעויות המעצבנות שהיו במערכה הראשונה, יותר מרוכזות. לא לקח לה זמן ככה להיכנס למשחק. גליה דבש, שוב סרב טוב שלה, סוליגוי, נותנת לדקסטרו, וכדור בפנים. כדור יפה מאוד של דקסטרו על הישר. מאוד קשה לחסום אותה, היא שחקנית שמאלית. איזה פרצופים היא עושה. האמת שכל הזמן היא עושה פרצופים מיוחדים כאלה. כן, זה חלק מהעניין שלה. לגמרי. כרגע בצד, לפי הסטטיסטיקה במערכה הראשונה, איבגי מובילה עם 6 נקודות. מרמן, סרב טוב שלה. גודובה, ג'רווייזיו, יופי של נקודה. טוב, מוניק חזק בעניינים, וזה חדשות ממש טובות לכפר סבא. כן, הגיע הזמן שג'יידה עם 7 נקודות מהמערכה הקודמת, קצת התחלק בין הבנות, העומס. אי אפשר ששחקנית אחת תיתן את הטון בקבוצה. חייב להתפזר, לגוון, להקשות על החסימה בצד השני. דקסטו. כדור לא נוחת, עולה למעלה, אפריבו לחדרה. איזו מתנה, וקירשנבאום לוקחת. כן, לא היה למוסרת של חדרה מה לעשות כל כך עם מהפך אבל. כדור הזה, היא קו אחורי, היא לא יכולה להעביר, שהיא על הרשת.
גרמן לוקחת פסק זמן, טיים אאוט, 11-10, היינו ב-8-4, ומאז הריצה של כפר סבא אדירה. כן, מתחילות פחות לטעות, לוחצות יותר במכת הפתיחה, מצליחות ככה לשבש את המעברים להתקפה המהירים שהיו במערכה הקודמת לחדרה. אנחנו ב-7-2 בריצה כרגע של כפר סבא. הנה, הרבה בזכות הנקודות האלה של מוניק שנכנסה לעניינים. קיבלה, עוברת יפה מאוד את החסימה, גם מהידיים משתמשת. זה עובד. גודובה, טלי מרמן, סולי גוי. איזו חסימה אדירה. כן, לא נותר לאיבגי שום דבר לעשות עם הכדור הזה, כדור מהיר, צמוד, די צמוד לרשת. לתוך הידיים. נקים רגע אחד את הפרקט כאן. גודובה, שובי. אנסטסיה גודובה. לאן זה הולך? דה קסטרו על הישר. מצוין. וקבלו פרצוף גם, מה שנקרא. אבל גם בצד של חדרה הייתי רוצה לראות את עדי יותר מקבלת כדורים באמצע. בוקמן. סרב טוב של בוקמן. מצוין אפילו שלה. כדור עובר. דה קסטרו. הולך אליה. דה קסטרו. מנסה למצוא שם איזשהו חור בהגנה. לא מצליחה. בורס. עולה שוב. איבגי מעבירה לצד השני, כדור קשה, דל ריו מרימה את זה למעלה, והנה בורס! שוב זה עולה למעלה, איבגי! זה עולה! איזה רלי, מרמן, איבגי שוב, כן! אורטל איבגי! בשכיבה על הגב. יופי של מהלך של שתי הקבוצות. כיף לראות את זה. לא מוותרות על אף כדור בהגנה, ניקול שם עשתה סלטות פעמיים. אבל איבגי עם כדור לא חזק במיוחד, אבל מדויק, אלכסוני. איזה רלי. צריך לקחת אוויר, כל רלי פה, אתה קופץ, נופל, לא קופץ. לא, אנשים לא מבינים כמה המשחק כדורעף הוא מעייף. כל רלי. הנה, כשאין אוויר בריאות, לפעמים זה גורם לטעויות. יפה, חרוז. משורר. חיים נחמן אקרמן. הנה, סתה לצאת לשחק עם טופיקינה באמצע, פעם נוספת רוצה טופיקינה, אבל דה קסטרו, הכדור הזה יוצא. איזו חתה חזקה של דה קסטרו, עם השמאלית האמתנית שלה על הידיים והחוצה. קשה מאוד שוב לחסום שחקנית חזקה שהיא שמאלית, מאוד קשה, כי ככה למצוא את היד שלה ומאיפה היא משיגה את הכדור, היא רחוקה מהרשת, לעומת שחקנית עם הנחתה ביד ימין. גודובה, פריבול למעלה אבשלומוב, והנה זה בא איבגי, שוב איבגי, אבשלומוב. פספסות פה לנסות משהו קצת יותר טוב, בורס. הנה שוב אצל סולי גוי. דה קסטרו עם הנחתה נהדרת, אבל ההגנה של כפר סבא טובה. דל ריו מעבירה את זה. טופיקינה, סולי גוי, איבגי. יש פה אאוט, והנה עוד נקודה שלה. שוב חסימה והחוצה. הכל הולך לאיבגי היום. גם עם החסימה, גם בלי החסימה. יופי של רלי, של שתי הליברו שעושות באמת הגנה יפה. ימיני שעשתה את ההגנה, עכשיו נועה ארז נכנסת חזרה לייצב את הקבלה של הפועל כפר סבא. דל ריו, מרמה מרימה את זה, סולי גוי, שוב זאת איבגי,
כדור עולה, גודובה, דל ריו, נחסמת! וואו! טופיקינה עולה גבוה, מצליחה לסגור כמו שצריך את דל ריו. פסק זמן כפר סבא, 15-13, יש לנו יופי של מערכה בינתיים. כמה נקודות מאוד יפות. עבודה טובה מאוד עושה המוסרת החדרתית. למרות שכמה כדורים היו לא טובים שם לאורטל איבגי בהתחלה, אבל הפעם זה השתפר, והנה סבא דבש. משתפרת תוך כדי תנועה, מה שנקרא, תוך כדי המערכה. מרגישה, למגישה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בקבוצה, להרגיש את הבנות, להרגיש מי היד החזקה, מה שנקרא, חמה על הכדור, ולאפשר לה להפעיל כמו שצריך את הבנות. קבל לי את זה. עם הכדור, הידיים והחוצה מהארוכים שראינו פה, כן. לצד השני. והחזקים. ליה וקסטרו. עולה הכדור, גודובה לבורס. נוקים לה בכדור, אבל... כדור ביד. זה נוחת אצלה, נוחת על הקרקע. החסימה עשתה את העבודה, הכדור ככה נגע בחסימה, לא שינה יותר מדי את הכיוון. הליברו פספסה פעם. ים קירשנבאום, עכשיו זה תורה. אבשלומוב, סוליגוי, והצלה אדירה שם של טופיקינה. איבגי, איזה הצלה מדהימה. הנה בורס, ההגנה לא כך מסודרת, אבל עדיין הכדור עובר. עברה לצד שני, נכון. כן. עברה לצד השני. פשוט עברה לצד השני, שימו לב, תראו. את טופיקינה, הופ, לא טופיקינה, המוסרת של חדרה. המוסרת, כן, כן, לגמרי. ממש עברה שם לצד השני. לא הבנתי למה היא שאלה מה קרה. היא לא הבינה. איבגי, עם התשובה. קירשנבאום חזק, לא יכולה להתמודד עם ההנחתה של איבגי. ברגע שחוסמת אמצע עושה סרב, היא נשארת לעמדה אחת להגנה. לפני שהליברו מחליפה אותה, הליברו זה לטובת הצופים שפחות מבינים, הליברו מחליפה בדרך כלל את החוסמות האמצע, זאת עם החולצה השונה, בצבע השונה. זה רק תפקידי הגנה. בדיוק. כפר סבא זה הצבע הירוק. וואו, דל ריו, איזה יופי. חדרה זה הלבן שעכשיו הנחיתה על הליברו אבשלומוב, שבאמת עושה עבודה נהדרת עד עכשיו, שחקנית צעירה, בת 19. אבל נראה שהיא עם ניסיון. בורס, לא טוב. לפעמים, אתה יודע, אני מסתכל על מאמנים אחרי טעויות כאלה בסרב, בא להם להתפוצץ למאמנים. הם לא יכולים באמת להתפוצץ. יש כאלה שכן, תשמע. נכון, אבל כן, זה מין משהו כזה, כמאמנת אני מדברת עכשיו, שאתה רוצה לסמוך על השחקנים שלך, שבמאני טיים, בשחקן, איזה יופי, זו תשובה. נקודה אדירה של דל ריו. דל ריו, שחקנית מאוד חכמה, היא רואה את המגרש כמו שצריך. פשוט עונה לה בעילית משלה. ובגיל שלה היא חוסכת אנרגיות, אז היא רואה איפה יש הזדמנות לעשות נקודה מהירה, אז היא עושה אותה. איבגי עם הקבלה, סולי גוי. נוחת. ניקול דל ריו בת 39. כן. שחקנית אנרגטית מאוד, מוסיפה לא מעט לקבוצה. סרב של חדרה, נורא זרימה למעלה, גודובה, הנה זה בא, עוד כדור. ושוב הגנה נהדרת, אבשלומוב. עולה, פעם נוספת, גודובה, בורס מקו שני. בחוץ. אאוט! 19-17. 19-17.
כן, זה המאני טיים עכשיו של המערכה. מי שעכשיו תהיה יותר מרוכזת, תפחית בטעויות. פשוט נצח את המערכה הזו עכשיו. סוליגוי עם הסרף, מגיע לגודובה בצד השני, דל ריו מעבירה את הפריבול, דה קסטרו, סוליגוי, שוב לדה קסטרו, בחוץ. אבל זה בחוץ. ממש בחוץ אבל. ניסתה לחסון עם זווית מאוד קשה. חדרה עדיין בנקודה. כן, ניסתה להנחית על הישר, על הזווית האלכסונית. לא צלח לה. גלי דבש עם הסרב. אבשלומוב, סוליגוי, דה קסטרו, גלי דבש שוב לוקח, דל ריו נוגעת בזה. ג'רוויזיו מעבירה לצד השני, סוליגוי, והנה עוד נגיעה של מרמן עם ההנחתה, לא נגמר, גודובה, ג'רוויזיו, איזה יופי, אבשלומוב, שוב זה בא, מרמן, גדול! החזירה להם אותו דבר, יופי של מהלך של שתי הקבוצות, הגנה נהדרת של גלי דבש, כדור חכם אחרון של טלי מרמן, עם מסירה אלית פשוטה על הישר, מצאה את המקום הריק. טלי מרמן עכשיו עם הסרב, 20-18, שוב שתי נקודות יתרון לחדרה במערכה הזאת. גודובה, ג'רוויזיו, קל מדי להגנה. הנה בא הכדור שוב, שיר דה קסטרו, יש נגיעה. נגע בחסימה. יש נגיעה. דה קסטרו פחות, אני אוהבת את האנרגיות שלה מצד אחד, אבל מצד שני פחות וירטואוזיות שיגרום לה להפחית בטעויות, ופה היא לוקחת את זה על עצמה. לשמחתה נגע בחסימה והחוצה. נקודה מאוד מאוד חשובה עכשיו לחדרה, לא סתם סבע דבש, המאמן של כפר סבא לקח את הטיימאוט עכשיו, לעצור את המומנטום החדרתי. 21-18, חייב פסק זמן. יש לא מעט קהל, כיף לראות את זה. קהל הגיע, העניין הוא שהוא בחושך. באולמות מהסוג הזה, נמצאים, קשה לראות אותם. אבל הייתי מצפה ככה יותר ילדים, לראות ככה בני נוער מגיעים. כל אלה ששואפות להגיע לליגת העל. יודעת מה הבעיה? שיש להם אימון בשעה כזאת. שהם משחקות תוך כדי, בדיוק. טלי מרמן בעוד סרב. סרב טוב שלה, כדור עובר לצד השני. מגודובה, אבשלומוב, וגם חדרה קצת התבלבלה עם הכדור הזה. לגמרי. בורס, נוחת. איי. זה מדהים, אתה מקבל מתנות, אבל אתה צריך גם לנצל אותן. כן, זה טעות של המוסרת עם הליברו, חוסר תקשורת ככה, שהמוסרת לוקחת את הכדור הראשון בהגנה, הליברו חייבת להיות שם, להיות במוכנות, להגיש את הכדור הזה. מנגבים רגע אחד את המשטח, גם כדי שיהיה זמן לגודובה בצד השני לחשוב על הסרף שלה. הנה זה בא. אבשלומוב. דה קסטרו, שוב עושה נקודה. דה קסטרו, 22-19. הרבה הולך לדה קסטרו מן הסתם, גם במאני טיים עכשיו בסוף המערכה, אבל שוב, אני לא ראיתי את עדי חוסמת אמצע מנחיתה כדור אחד במערכה הזאת, וזה חבל. ביניים נכנסת למכת הפתיחה. כן, יש חילוף. למרות שלעדי יש מכה פתיחה מצוינת בעיניי. מיכל בעיניים המוסרת בת ה-20. וזה לא טוב. לא ברור לי, החילופים האלה גם במאני טיים לפעמים, זה גם מלחיץ את זאת שיוצאת וגם מלחיץ את זאת שנכנסת. לא יודעת אם זה היה הכרחי כרגע לעשות את החילוף הזה. לפעמים עדיף להשאיר את השחקנית עם מה שנקרא שחמה. בינתיים פעמיים זה לא עבד. נכון. הנה סרף של כפר סבא. אבשלומוב, קבלה פחות טובה במקרה הזה. דה קסטרו, טלי מרמן, מצליחה להוציא נקודה מזה, מדהים! וואו!
איזה פוקס, מה זה שנקרא. נקודה שבת המערכה אולי. לגמרי, וזה עוד פעם, מבחינת הנקודה, יש נקודה על הלוח, אבל גם מבחינת כפר סבא, זה נקודה מאוד מעצבנת. וואו, מתסכל אותך לגמרי, זה גומר אותך. אבל זה נקודה של המוסרת, היא חייבת להיות על השטח של הרשת, ולקחת את הכדורים האלה. ליה דה קסטרו. גודובה, הנה בורס, וטלי מרמן נוגע בכדור. שוב, ניסיון של איבגי. לא מצליחה סירה איבגי. פחות טובה, עוד פעם לדעתי התנגשה הצמידה. קצת עם אבשלומוב. כן, עוד פעם הצמידה את הכדור יותר מדי, אפילו עבר לצד שני קצת, או היה על הכבל של הרשת למעלה. והחסימה כפר סבאית, הסתדרה עם זה מצוין. סרב של דפנה הלל. פעם הסרב שלה בסדר, הנה בא הכדור של דה קסטרו, יחוצה. בחוץ. נקודה הבדל 23-22. טיימאוט. טיימאוט חדרה, רנה גרמן אומרת. כן, טיימאוט בוא חשוב מאוד. נעצור, נחשוב, ונגרום לאחרים גם כן לחשוב. כן, בדיוק, זה מה שהיא רוצה, אפילו אם אין לה איזושהי הערה טקטית לומר לבנות. זה יותר מנטלי בסוף מערכה, הבנות יודעות את זה, הנה זה אפילו פחות מהזמן שנדרש לטיימאוט, הם חזרו למגרש. בדרך כלל אסור לעלות למגרש לפני, אבל אני רואה שהשופט היום מוותר. אגב, מה הסיבה? לא ברור. שזה יהיה יותר מסודר עם השריקה, שכולם ייכנסו ויהיו מוכנות באותו זמן. שוב דיברנו על דה קסטרו עכשיו, היא בקו האחורי. בואו נראה למי המוסרת תמסור עכשיו. יש את איבגי בעמדה 4, טופיקינה באמצע. כדור לרשת, הייתי עושה חור במקום המוסרת עכשיו. בואו נראה, זה נקודה מאוד חשובה. דפנה הלל, סרב הפעם טוב, גם הקבלה טובה, וזה הולך לטופיקינה שנחסמת על ידי דל ריו. שוויון. מה זה נחסמת? אחת על אחת הן היו עכשיו. חסמה לה את האלכסון, היא מכירה אותה. כבר כמה שנים הן משחקות אחת מול השנייה. טופיקינה מאוד אוהבת ללכת על האלכסון, כשהישר כולו היה לה פתוח. דפנה הלל, פעם נוספת, בת 17, אל הסרב, עובר. הנה טלי מרמן, הנה עכשיו דה קסטרו, זה קל מדי עבור כפר סבא, אבל גם היא תצטרך להעביר פרי בול. נוגעת אצל סוליגוי, ואיבגי, אבשלומוב שוב מצילה אותה. לא דה מצליחה קסטרו, לעבור. הכדור הזה אצל הפועל כפר סבא, בורס נוגעת בזה, תקבל פעם נוספת, לא, דל ריו, שוב אצל חדרה, טלי מרמן. עולה למעלה מגלית דבש בתפקיד מוסרת, בורס, אבשלומוב. הנה עוד הזדמנות לאיבגי שנחסמת שוב, גלית דבש, נקודת מערכה כפר סבא. יופי של חסימה של כפר סבא, זה אין מה לומר על זה, אבל מבחינת המסירות או משהו לא נוח לאיבגי, פתאום היא נופלת, שבתחילת המערכה באמת היא הובילה את חדרה לנקודות יפות מאוד, אבל משהו חייב להשתנות שם מבחינת ההתקפה. צריכה לחזור בך עכשיו כי כבר כמה סרבים טובים של המחליפה דפנה הלל. אמרתי, יפה. שבאמת מצליחה, הנה עוד סרב טוב שלה. סוליגוי, הולכים לדה קסטרו, וזה הייתה נגיעה. כן. שוויון, הייתה נגיעה. אמרתי שבדרך כלל היא עושה סרבים טובים כשהיא נכנסת לרצף, אבל כשהיא נכנסת היא חייבת להעביר את הראשון. וזה מה שהיא עשתה עכשיו, ותראה את הנקודות, אם הייתה עושה את זה מקודם, יכול להיות שהיה שינוי. אורטל איבגי. איזה סרב אדיר שלה! וואו! איזה סרב אורטל. נקודת מערכה לחדרה. החזירה נקודה לחדרה על החסימה שהיא חטפה מקודם. הכדור פתאום ברגע אחד נוחת לו למטה. זה עלה יבש, מה שנקרא. הוא לא זז באוויר. כמו עלה יבש, הוא נופל מהעץ. עלה יבש, איזה דוגמה. בדיוק יש שלכת. הנה עוד כדור טוב שלה, עוד עלה יבש שעולה למעלה. בורס, הזדמנות לחדרה לסיים את המערכה הזאת ולעשות 2-0. הנה מגיע טלי מרמן. לא נוחת הכדור הזה. הנה גודובה. בורס, זה עושה לנו שוויון. זה מתנות לקריסמס, מה שנקרא. המעבר הזה של העליות, לפעמים הוא גם לא עובד. חייבים בסוף מערכה להיות אגרסיביות, לעלות על הרשת ופשוט לפוצץ.
ככה, כמו שהיא עשתה עכשיו בעמדת המצליבה, יצאה למכת הפתיחה. ג'דה. עם הסרב. אתה יודע מה זה ג'דה, ג'דאית. רגע, הנה בוא נראה את טלי מרמן, מה היא עושה. הוא החוצה לגמרי בחוץ. לא התלבש לה. אומרת, my bad, סליחה, טעות שלי, אבל זה יכול לעלות במערכה. כן. זה הלחץ המנטלי עכשיו בסוף המערכה, מאופיין בדרך כלל בטעויות. אבל פה שחקניות צריכות להתעלות על עצמן. בורס. לא עוברת את הרשת. לא עוברת את הרשת. הלחץ נמצא על כולן. לגמרי. ג'יידה. ג'יידה, דאשואן, בורס. שאלתי אותך מקודם, מה זה ג'דה? ג'דאית. ג'דאית. אתה יודע מה זה, כן? כן. הנה, בוא נראה אבל עכשיו את הכדור הזה. בוא נראה. וואו! גליה דבש. זה עדה, עדה. נקודת מערכה פעם נוספת לכפר סבא, 27-26. הפעם זאת ניקול דל ריו עם הסרב. פעם הסרב יותר טוב, שתי שחקניות שם נתקעות האחת בשנייה. דה קסטרו בפנים. נקודה חשובה מאוד לדה קסטרו. שוויון 27, זו מערכה, עכשיו אנחנו היא מגיעה לקו הראשון, מאוד חשוב לחדרה. הדרמה בעיצומה במערכה הזאת, הנה עוד כדור של סוליגוי, המוסרת, סרב טוב שלה, קבלה פחות, גודובה, נותנת ג'רוויזיה, עולה למעלה הכדור, סוליגוי, דה קסטרו, ידיים והחוצה עם נקודת מערכה נוספת לחדרה. ושוב ינקו את המגרש. לתת עוד כמה שניות לנשום, להסדיר דופק. הנה זה בא. סרב טוב. כדור הזה אבל עדיין של ג'רווזיו. בחוץ, וזה 2-0 לחדרה. 29-27. חדרה מנצחת את המערכה הזאת. תראה, כפר סבא באמת נותנות את המקסימום, אבל נראה ששם משהו לא עובד כמו שצריך. מבחינת היכולת הגופנית, לא יודעת, נראה שהזרות באמת לא נותנות את הטון כמו שהציפייה מהן. בואו נראה את חדרה במערכה השלישית. בדרך כלל אומרים שהמערכה השלישית היא המלכוסית או יותר קשה בדרך כלל למי שמוביל 2-0. אחרי שהם מובילים 2-0. בואו נראה באמת אם הם ימשיכו ביכולת הזאת. חסימות נהדרות לכפר סבא במערכה הזו. הצליחו לעצור את המקצבים השונים בחדרה. אז זאת טעות עם הנחתה לבחוץ, אפילו לא הנחתה חזקה, איזה מין קאט כזה אלכסוני. אנחנו יוצאים להודעה, מיד שווים. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת. האורה, חברת המגורים המובילה בישראל. לפרויקטים ברחבי הארץ, חפשו האורה. מי ירד לקנות פיצה כשהם תכף עולים למגרש? וולט! קניות עושים בוולט. דאודורנט טיטניום מולקולה. כשאתה צריך הגנה חזקה במיוחד. טיטניום מולקולה. 3008 זה לא רק מספר, זה אייקון. פז'ו 3008 חדש, עכשיו בישראל. הימורי ספורט יכולים להיות כיף, אבל לא כשמגזימים. שחקו באחריות. 100% בקר אנגוס, לחמניה כלויה על הגריל ורוטב הגבינה המפורסם שלנו, הישר מניו יורק, שייק שק, עכשיו בישראל. יש פנדור. אפשר לעבור. בשישי צהובים נשארים בבלגרד לתוקרב מול הכוכב האדום. קהל מטורף, לחץ שלא נגמר, שמות משפחה שישברו לשדרים את השיניים. מילוך תאודושיץ טרייטיס, ניקובץ', דוד דובץ. מכבי תל אביב ביורוליג,
הליגה הטובה באירופה, שישי ב-9:30, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. שבתם אלינו לקראת פתיחתה של מערכה שלישית 2-0 לזכותה של חדרה. 29-27, מערכה שנייה הייתה לנו צמודה ומותחת. כדורעף טוב. כן, ראינו פה מערכה ארוכה מאוד, שגם מבחינת הסיבולת של הבנות נדרשות למאמץ מרבי, גם מבחינת הריכוז, מבחינה מנטלית. סוף מערכה כזו ארוכה בדרך כלל מאופיינת בלא מעט טעויות, ואת זה ראינו בצד הכפר סבאי, ובניצחון מה שנקרא מתוק בסוף של מכבי חדרה. בואו נראה איך המערכה הזאת מתחילה עבורה. מסדרים רגע אחת השחקניות בעמדה, זה עושה בדבש המאמן של הפועל כפר סבא. בצד החדרתי, לפי הסטטיסטיקה, דה קסטרו מובילת בנקודות, אחריה איבגי 13 נקודות, 10 לאיבגי, מרמן ל7 נקודות, טופיקינה 6 נקודות, ככה זה מתפרס באמת יפה בין כולן. הנה בצד השני טלי מרמן מתחילה עם הסר, ועכשיו תוסיפי עוד נקודה לאותה איבגי. לעומת כפר סבא שבאמת רואים את הפערים ואת ההבדלים, באמת ג'יידה 14 נקודות, דל ריו 9, ופחות מחולק לקצב הראשון, מה שחבל אפשר להגיד, כי יש שם שחקניות לא רעות בכלל, כמו גליה דבש. כמעט זוכה בעוד נקודה מתנה עם הרשת. אבשלומוב עולה למעלה, ודה קסטרו. הדור הזה בפנים. נראה שזה שידור חוזר של המערכה הראשונה, שטלי מרמן ככה התחילה במכות פתיחה נהדרות. אני מזכיר שהמערכה השנייה הייתה, אתה זוכר, אותו 8-4, ואז הריצה, 11-10, שכפר סבא הפכה. אז היה שם גם שינוי מומנטום מאוד גדול, היא עשתה ריצה של 7-2. נראה באמת עד כמה זה באמת יכול לחזור גם במערכה הזו. לרשת, פתחת עין. נכנסתי אותה. טוב, גם זה קורה. טלי מרמן תפסה את הכדור נמוך מדי, מרפק למטה, מה שגרם לכדור לרדת ולהתעקע ברשת. גודובה, סרב טוב שלה. דה קסטרו. דה קסטרו עם היד החמה, מה שנקרא, עשתה עבודה נהדרת בסוף המערכה הקודמת. לקחה את הניצחון, מה שנקרא, על הכתפיים שלה. גודובה היא זאת שהוציאה את הסרב ולא הצליחה לקחת את הכדור שלה, והנה עכשיו עדי בוקמן, רציתי מקודם לראות אותה בסרב, את בוקמן. כן, תראה איזה סרב נהדר יש לה, למרות הקבלה המצוינת של נועה. וזה טוב, בוקמן מרימה למעלה, עובר הפריבול, ג'רבזיו, שוב אצל הברזילאית, וכמעט בוקמן מצליחה להגיע לזה, אבל רק כמעט. עוד ניסיון של חדרה, איבגי. הכדור הזה בחוץ. תפסה את הכדור ככה מאחוריה מדי, שהטיס את הכדור החוצה. סרב טובה של כפר סבא במקרה הזה של מוניק. וואו, איזו חסימה. דל ריו, גם מוסיפה איזה מבט כזה שם, מזלזל אחר כך, אה? ראית את זה? כן, אחת עם השנייה. יש טרשטוק על הרשת. ברור, רק במבטים גם לפעמים, כן? לא במילים. מבט כזה של גברת, לא תעשי נקודות עליי. שתי הברזילאיות, מה שנקרא ראש בראש. איזה כיף. אבל נועה ארז קוראת את זה יפה מאוד. הנה בורס, אאוט. בחוץ. כדור בחוץ.
טס החוצה, אפשר להגיד. די, כמה אפשר למסור לאותה שחקנית, כבר מתעייפת. כבר עייפה. בטח. היכולת שלה יורדת. אני רואה גם פה את סבא דבש, אני הולך לסטטיסטיקאי שלו, ואולי באמת זה גם חלק מהבדיקה שהוא הולך לעשות. כמה כדורים כבר היא קיבלה. שוב זה הולך אליה לבורס, אבל הפעם היא מייצרת נקודה. זו טעות יותר של החסימה מאשר נקודה של המהנחתה. לא סגרו, לא העבירו ידיים כמו שצריך. איבגי, הכדור ככה נפל בין הכבל של הרשת לידיים שלה. איזה יופי של נקודה. רגל אחת, הנחתה של הקצב הראשון. יופי של תאום בין המוסרת לקצב הראשון בחדרה, זה כיף לראות את זה. אחת על אחת, ידיים והחוצה. עכשיו שהיא הולכת על הישר, היא עושה נקודות יפות, טופיקינה. הנה מגיעה אותה ליבגי, לאן הכדור שלה הולך? והרימה את זה נועה ארז, גודובה, דל ריו, בחוץ! כן. הכדור שלה בחוץ, ניסתה כדור חלש למצוא את זה, אבל יצא. בוא נראה את זה שוב, כאן, הופה, אכן, בחוץ. הנה אותה ליבגי לסרב נוסף. לא כדור טוב, והנה מקבלת טופיקינה את המתנה. חוסמת האמצע, מרוכזת, יופי של יכולת של טופיקינה, כדור מתנה שעובר אליה, היא במוכנות לחסום אותו כמו שצריך. איבגי פעם נוספת. צעקות לא עזרו, הכדור הזה עובר יפה, בורס, נחסמת שוב, טופיקינה! כן, אנחנו רואים גם את ההצמדות בחסימה בצד החדרתי, סוגרים יפה מאוד. זה די ברור מאליו למי ילך הכדור. 8-5. לזכותה של מכבי חדרה. 8-5. רואים את ג'יידה יושבת על הספסל, בכלל לא בטיימאוט עם הקבוצה של כפר סבא. מה שנראה רצתה חילוף, לצאת. לא מבינה איך שחקנית ככה יושבת, אולי בסדר, היא צריכה לפעמים להירגע בצד, אבל עדיין לא נגמר כלום. מערכה שלישית, אמנם 2-0 לחדרה. אנחנו עם 8-5, זו התוצאה כרגע. תכף יתעדכן גם על המסך. הנה החילוף מגיע. לא ברור אם היא מרגישה טוב פיזית או מנטלית. לא מובן כל כך. דונטו נכנסת במקום ג'יידה לעמדת המצליבה. איבגי עדיין על הסרב, הנה גודובה נותן את הכדור לדל ריו. שוב בחוץ. שוב בחוץ. טענה של ניקול שנגע בחסימה. הלכה לחגוג לפני שבאמת היה משהו, נראה לי. לא, היא סתם חוגגת לפעמים. בואו נראה את זה בעצמנו, ננסה לבחון. לא נראה שנגע. לא. איבגי, נגמר. מתישהו זה נגמר על הסרב. אל הרשת. כדור של דונטו. טעויות של לחץ, אפשר להגיד, נכנסה ככה בפתאומיות. לא נכנסה בסיטואציה קלה, מה? נכון. ב-0-2, בפיגור במערכה. ועוד את מי החליפה, את זאת שמנחיתה הכי הרבה בקבוצה, זה לא פשוט. אאוט. טופיקינה עם טעות בסרב, צריכה צעד אחד אחורה, וזה סרב נהדר שנופל על הקו. דל ריו, כדור עולה למעלה, שוב אצל חדרה, איזה יופי של הגנה של נועה ארז, הנה דונטו מעבירה לצד השני. מה תעשה עכשיו פעם נוספת מרמן? נגיעה של דל ריו, והיא גם צריכה להעביר לצד השני. סיגור,
בסוף זה לא נוחת. איזה יופי, דל ריו מעבירה. ושוב מרמן קטנה, אבל יש מי שיציל את זה. עבודה טובה שם של ג'רווייזיו. דל ריו שוב. היא כל הזמן מעבירה בפריבולים. הנה עוד כדור חופשי. גודובה. והנה בא גלית ווש לא מסיימת את זה. עכשיו גם לו דונטו. נופל. נמאס למוסרת קרינה סולג'ו החדרתית. ראתה שהשחקניות שלה ככה כבר אין להם אוויר ברלי הזה, והחליטה להנחית את הכדור האחרון. חשוב מאוד שגם מוסרת תהיה לה את האופציה והיכולות הפיזיות לעלות ולהתקיף, כמו שקרה עכשיו, בזמן מאוד מאוד חשוב. 11-7. סמנת בדיוק לאן היא רוצה, מאמנת שלה. עובר. אבל הכדור הזה טוב, בפנים. זה היה כזה צפוי, איפה חוסמת אמצע, כדור שמגיע במהירות כזו ובזווית כזו שלמוסרת בדרך כלל אין ברירה והיא מעבירה את הכדור הזה בחור. אז גם לאנסטסיה יש נקודה. וגודובה. דבש. חדרה שוב, רוצה עוד נקודה להשיג. גודובה, גלית דבש, מוניק, בחוץ. מרמן, אל ריו. עוד מתנה, ובוקמן לוקחת אותה. יופי של ערנות על הרשת. שוב, שחקניות האמצע מאוד אפקטיביות בצד החדרתי. פסק זמן מספר 2 כבר של כפר סבא במערכה הזאת. כן, זה המאני טיים. מגיעים כמעט למחצית המערכה השלישית. זה עכשיו או מה שנקרא... זה עכשיו או במשחק הבא? או במשחק הבא, כן, בדיוק. טיים אאוט של סבא דבש. הנה זה בא. יופי, קירשנבאום. עולה הכדור, איבגי. מוציאה עוד נקודה מזה. קירשנבאום לא מצליחה להיצמד לאנסטסיה בחסימה. הכדור ככה נופל ביניהן. חדרה ממשיכות עם המומנטום. לוחצות במכות הפתיחה. גודובה, חסימה גדולה לתוך הידיים של דה קסטרו. מסירה פחות טובה של אנסטסיה. מוניק נראה שסוחבת איזה משהו, או וגב או חולשה כללית, לא ברור מה, אבל לא מסתדרת גם עם כדורים יותר טובים מאלה. טלי מרמן. דל ריו, גודובה, עובר לצד השני, מה חדרה תעשה עם זה? עושה נקודה של דה קסטרו ומקרב אותה לאט לאט לניצחון. די בקלות, עולה גבוה דה קסטרו, בלי שום בעיה, מתקיפה אלכסונית. יופי של התקפה של חדרה. טלי מרמן. גודובה מנסה לגנוב את הנקודה, לא מצליחה. איבגי אצל דונטו, שוב גודובה. כדור הזה בפנים.
גודובה עכשיו עם הסרב בעצמה. טלי מרמן. איבגי. יש נגיעה, נועה תצליח להציל את זה, דל ריו מעבירה לצד השני. עולה למעלה, סולי גוי. דה קסטרו, פעם נוספת אצל גודובה. דונטו. כדור עולה למעלה. איבגי. בחוץ. 16-10. שוב זה עולה למעלה, כדור של איבגי, אוי, לא מצליחה, זה בורח לה. כן, זה טיימאוט, מה גרמן רוצה טיימאוט לדעתי, כן, לוקחת את הפסק זמן. כי ברגע שאיבגי נכנסת ללופ הזה של הטעויות, אז עד שאין טיימאוט זה לא מפסיק, היא קצת נלחצת אולי, ואז להחזיר אותה למסלול, כי היא באמת בסך הכל ביכולת די טובה. עשר נקודות לאיבגי כרגע, נכון למערכה הקודמת, מעריכה שעכשיו 14 נקודות יש לה. בוא נראה אם הטיימאוט הזה ככה יעשה משהו בצד הכפר סבאי. גודובה, הולכים דרך אבשלום עוברים את זה יפה מאוד, או שוב אצל גודובה. יש ליברו חדש אצל כפר סבא, והנה חסימה, לירון ימיני עלתה לשחק. החליפה את נועה ארז בעמדת הליברו. דונטו ממשיכה לשחק, החליפה את ג'יידה במחצית או בתחילת המערכה אפילו. בצדק. דל ריו עולה הכדור למעלה ונוחת דה קסטרו. התאום בין הבנות בחדרה נהדר, כיף לראות הקבוצה הזאת, היא מלוכדת, כל אחת יודעת את התפקיד שלה, לא מפריעות אחת לשנייה, שזה באמת בין הדברים הכי חשובים במשחק הכדורעף. ואם יש פה ניצחון חדרתי, הן הופכות להיות מובילות הליגה. בהחלט, גם פותרות פער 6 נקודות. אבל אתה יודעת, כדורעף עד שלא נגמר, לא נגמר. מתקרב, 19 עכשיו כבר, עם עוד נקודה שלהן, אבל זה לא נגמר. ראינו שוב מערכה שנייה שצריכו לחזור בצורה נהדרת. והנה עוד צעירה שתיכנס, יובל גורדו גם כן תיכנס, חוסמת אמצע. אז סבא דבש לאט לאט נותן לעוד שחקניות צעירות להרגיש מגרש. כן, אפשר להגיד שבכפר סבא יש את מרב השחקניות הצעירות שגדלו ונולדו בכפר סבא, שהגיעו גם ממגמת הכדורעף בגלילי. זה כיף לראות. בשתי הקבוצות יש פה שחקניות שגדלו כאן, האמת, במקומות שלהם. הנה זה בא. אנחנו רואים שאניה לא מרבה לעשות חילופים, וזה חבל לי קצת, כי בנות שמתאמנות... אניה רוצה לגמור את המשחק ולנצח אותו, קודם כל. 19-12 אפשר לעשות חילוף, 20-12. היא רוצה לנצח את המשחק הזה, היא רוצה גם לשלוח מסר לשאר הליגה, כך זה נראה, וזה נכון. זה בסדר, אולי לנקודות האחרונות. אני לא מסכימה, אבל עדיין... לא צריך להסכים על כל דבר. יש את מיקה עוז מרמת אביב. אני ומשתי גם לא מסכים על כל דבר. יש את מיכל ברניק, יש את גל לנדר, שבאמת גם שנה שעברה הייתה בשישייה, פותחת.
אפשר לגוון קצת כשאתה מוביל בפרש כזה גדול. יפה מאוד, קסטרו עם עוד נקודה. 20-13. מה גם אני יכולה להגיד לך, גם הניסיון שלי, ששחקניות ספסל במאני טיים לפעמים משנות מומנטום ויכולות לנצח משחק. בעיקר במשחקים כאלה שהן יכולות לשחק כשיש פער, אז צריך לשמור אותם גם במשחקים שהם אני חושב שגם המאמן בצד השני כבר עשה את החילופים בגלל העניין הזה. הוא מבין לאן המשחק הזה הולך. יופי של מכה פתיחה, דה קסטור באמת יכולת נהדרת היום. אני זוכרת משחק טוב של חדרה עד כה, באמת... גודובה. החוצה. לא, הייתה נקודה הגיעה. תוסיפי לה עוד נקודה. 21-14. הנה יובל גורדו. עם הסרב, מרמן. נקודה של חדרה נוספת. כן, חסבה ממש היה להם השבוע. אין אנרגיות בכפר סבא, לפי מה שהבנתי לסרב, באמת כמו שאמרת, לא היו כולם בקו הבריאות שם, היה להם רק אימון אחד עם סגל מלא. נקרא וירוס שהסתובב בין כולם. אני רואה את הסגל משנה שעברה גם, וחסרה לי פה עדי בן חיים שהייתה המוסרת השנייה של הקבוצה, והיא באמת שהייתה נכנסת, היו אנרגיות אחרות, אז גם כשאנחנו רואים את החילופים פה אצל צבע דבש, והוא מרבה לעשות, אז קצת עם חיות ויותר עם אנרגיות להיכנס, לא משנה כרגע מה התוצאה. הנה זה בא, אורטל יבגי. ימיני, גודובה, דל ריו, יש לו נקודה. דונטו. סרב טוב שלה. מרמן. נחסמת? לא, לא נגמר. אאוט. נקודה כפר סבא. הנה, זה חלק מההצגות שלה, שבאמת, אני חושבת שבריכוז מעט יותר היא הייתה יכולה להעביר את הכדור הזה. אבל היא יודעת שיש לה עוד קצת אוויר. דונטו. ועוד חסימה של קליד בש. אלה שפשוט מרגישות משוחררות לגמרי מתוצאה, זה... טופינה, ברגע שהיא מנחיתה לחסון, היא נחסמת. חייבת לנסות על הישר עם הבלוק-אאוט. וזה מה שהיא אמרה עכשיו לדעתי עם אניה. הנה שוב דונטו. היא עכשיו נגיעה קלה, לא עובר. דל ריו, דבש. עוד ניסיון. מרמן. כדור עובר לצד השני שוב. שוב טלי מרמן, ולא נוחת. עובר! איזה הצלה של דל ריו. מדהים. היא לא מוותרת, דל ריו, כל הכבוד לה, באמת. דונטו, אבל טלי מרמן חוסמת אותה. מעודדת את הבנות, כל הכבוד, באמת. זה לא קל. נקודה משחק. לא צעירה, תכף בת 40, והיא מגיעה לכל כדור פה, כיף לראות אותה. דל ריו? 39, ילדה. מה את עשית בגיל 39? עוד שיחקת? לא. כן? עדיין. עדיין משחקת. גודובה. דל ריו! נגמר! חדרה מנצחת 3-0 עם חסימה נהדרת לסיום, ועולה למקום הראשון בטבלה. יופי של משחק באמת קבוצתי של חדרה. ראינו פה קבוצה שבאמת מאומנת, כל אחת יודעת מה היא עושה, מה התפקיד. לא נדחפות ומפריעות אחת לשנייה, לחצו במכות הפתיחה בעיקר את קבלת מכת הפתיחה של הפועל כפר סבא.
ובאמת הצליחו לעשות פה משחק יפהפה, 3-0. נראה לי שכפר סבא די מופתעות מהתוצאה, פחות חשבו לקחת פה מערכה או משהו כזה, אבל חדרה היום, מה שנקרא, אמרה את המילה שלה, מסר לליגה, מה זה? מסר בליגה. גדול, והגיע הזמן באמת אולי שיהיה איזשהו תואר למכבי חדרה. אני עושה עבודה נהדרת שם עם הבנות. קפץ נסתר על עוד הרבה מאוד זמן מנסתם קדימה לתואר, אבל בהחלט... אבל בתחילת עונה בדרך כלל רואים מי מוביל ומי פחות, ולא פתאום קבוצה ממקום שביעי טובים. הפסד שני העונה כבר להפועל כפר סבא. הפעם אבל זה הפסד עם תוצאה חלקה ועם יכולת מרשימה מאוד של חדרה. שלוש 0, 25-17, ככה המערכה הזאת מסתיימת. מבחינה סטטיסטית ראינו באמת את ההצלחה של חדרה, סתם לא צריך את הסטטיסטיקה בשביל זה, כן? מובילה, וגם מבחינת האחוזי הצלחה בקבלה. מכת הפתיחה של חדרה הרבה יותר יציבה. באמת הפתעה, ראיתי אבשלומוב באמת הצליחה לייצב את הקבלה החדרתית. וגם מבחינת ההגנה אנחנו ראינו ככה רלים ארוכים ולא פשוטים לכפר סבא, שהתמודדו היום עם לא מעט הנחתות חזקות מדל קסטרו שהובילה את הקבוצה מבחינה התקפית. אבל עוד היה חסר לי קצת עוד פעם מבחינת האחוזים שהולכים לאמצע. השנייה בחדרה, בוקמן שצריכה לבוא קצת יותר לידי ביטוי מבחינה התקפית, ובכלל בקצת של כפר סבא הבנות האמצעיות פחות באו לידי ביטוי, וראינו את זה במגרש. כן, וראינו באמת בצד השני את חדרה עם יכולת מצוינת, עם משחק באמת טוב שלהן. הדברים הלכו, גם ברגעים קצת פחות טובים זה באמת עבד כמו שצריך. ראינו משחק קבוצתי גם יותר ממכבי חדרה לעומת כפר סבא, שככה כל אחת הייתה נראית, אני לא אגיד עבודה על המגרש, אבל פחות עם אנרגיות שמאפיינות את כפר סבא כקבוצה מאוחדת ומלוכדת. בהחלט, כן, טוב, לאט לאט האנרבוקס פה מתרוקן לו. ובאמת בואו נשמע את טלי מרמן. טלי, איך זה נראה מהצד שלך? שומעת אותנו, טלי? קצת. אוקיי. איך זה נראה מהצד שלך? כן. עכשיו קצת. אוקיי, טלי, יפה מאוד. אז עכשיו הגיע הזמן לספר לנו את הזווית שלך למשחק. מה שלספר, אני חושבת שקודם כל בלט לעין שזה היה משחק נורא קבוצתי. כל אחת חיפתה לשנייה בתחומים אחרים, אם זה בקבלה, אם זה בהגנה, ואני חושבת שביחד ממש הבאנו את זה וגרמנו לזה לעבוד. כמה המשחק הזה נותן איזשהו כוח הרתעה להמשך הליגה? בכל זאת טיפסתם פה למקום הראשון, 3-0 על כפר סבא הראשונה. יש בזה משהו? נותן, בהחלט נותן כוח.
אני חושבת שחדרה עדיין לא עמדה במקום הראשון בטבלה מעולם, ואני חושבת שסוף סוף נגענו בהישג הזה, ועכשיו המטרה היא לשמור עליו. איך באמת עושים את זה? מה מכאן? כי הלחץ עכשיו עובר אליכן לגמרי. חד משמעית, אבל בכל זאת, אני חושבת שהוכחנו שאנחנו מסוגלות. אני חושבת שבעזרת אניה, בעזרת צוות המאמנים, אנחנו עובדות קשה, מנתחות קבוצות ובאות מוכנות למשחקים, אז בוא נשמור על זה. תודה רבה לך, ושיהיה הרבה בהצלחה, טלי. תודה רבה. תודה. יפה, אז כן, הנה, מבינות את המסר כבר, מה שנקרא, ושולחת את המסר גם כן, טלי, לשאר הליגה, מקום ראשון לחדרה בפעם הראשונה. כן, זה כיף עבורה גם לחוש את זה, אבל כמו שהיא אמרה, הן חייבות לשמור על זה ולראות איך הן ממשיכות להתקדם מפה והלאה. כן, והלחץ מן הסתם הוא כבר אחרת לגמרי, כשהם נמצאים במקום הראשון, זה דבר אחר לגמרי, ואנחנו בהחלט נעקוב ונראה עד כמה זה באמת עבורן ישפיע עליהן, אבל יש פה שחקניות בחדרה שכבר היו במקומות הללו. כן, טלי מרמן זכתה עם חיפה בגביע, באליפות, היא מה שנקרא, היא מנוסה במעמד הזה. ועכשיו הזמן למאמן בצד השני, לסבא דבש. סבא, מה לא עבד היום? תכלס לא עבד כלום, בחוץ מחסימה אולי. באלמנט הזה היינו, אני חושב, משמעותיים מאוד. בשלוש מערכות ששיחקנו, וזה אלמנט יחידי שעבד. כל שאר לא עבד, אבל יש סיבה למה, וזה נשאר בתוך הקבוצה. אנחנו ידענו שזה משחק לא פשוט בשבילנו, בלי שום קשר ליריב. ויריב שיחק ממש טוב היום, לחץ אותנו בחוליות חלשות, לא התמודדנו טוב בהתקפה, וכל הכבוד למכבי חדרה. כשאתה אומר, עכשיו אתה מסקרן אותנו עוד יותר כשאתה אומר דברים בתוך המועדון, זה קשור לסגל שלך? קשור אולי? יכול להיות שאנחנו נראה עוד שינויים אולי? לא, זה קשור לבריאות בנות, אין מה לעשות. יש פה גלים של מחלות, כמה בנות לא התאמנו איתנו השבוע, כמה בנות פצועות. כמובן זה לא תירוץ, אבל חבל שזה הגיע למשחק הזה בטלוויזיה, כי אנחנו לא רואים כל כך הרבה כדורעף בטלוויזיה הישראלית. זה חבל, אני רק יכול להתייצר שככה, אני מתנצל שככה זה קרה. וזה לא מילה האחרונה שלנו, ליגה עוד ארוכה, ואני מאוד מבסוט מבנות, ממה שבנינו, ביחד עם מה שיושב ראש חדש. אנחנו הולכים לכיוון מאוד נכון, וכמו שאומרים, כזה cold shower היום. יפה, אז עכשיו למקלחת החמה יותר כדי להתארגן ללילה, ובאמת המסר עבר. תודה רבה, סבא. תודה לכם. ובאמת בהצלחה בהמשך. תבואו יותר, תזמינו, אנחנו נבוא. אני מזמין אתכם כל יום, אנחנו מתאמנים ב8 ו6 בבר לב, תבואו. תודה רבה, סבא דבש, תמיד כיף לדבר איתו, תמיד כיף. איזה כיף שסבא לגמרי, אמיתי, כן, אומר את האמת, שהם לא הגיעו למשחק, הוא התנצל אפילו בפני השידור. כן, יפה מאוד. והזמינו אותנו, אז אנחנו צריכים לבוא יותר. נגיד תודה רבה לכל הצוות הנהדר שהגיע כאן לאולם האנר בוקס. עינב בוכר, אסף אקרמן, שיהיה לכם המשך צפייה נעימה בשידורי ערוץ הספורט, ב-11 חדשות הספורט, עכשיו ליגה לאומית בכדורסל. תודה רבה, להתראות.